זה גרוע. הם חיים, אחי. תראה איזה קונסטרוקציה, אחי, כמה זמן היא מחזיקה את זה, אחי. מה זה היא מחזיקה את זה? זה ידיים מחזיקות את זה. זה ידיים שלה. איפה ידיים האלה הגיעו? כמה קדימה. בואי נטומטמת. יעני נשענת על מה? על האף שלך? היא מתה. טוב, אחי, אתה נראה עצמך, תן לי. הנה זה בא. מים? שמים כוס מים. מוסיפים 4 קרפיות. זה התחתית, רופא גסר. למה אנחנו רואים את זה? אני ממש מתחתית. אחי אהרוני בצד. מה אחי? הנה זה בא. אתה יודע, הם רוקדים שם. איך אגב, זה סלמן. לא פחים. איך הם נכנסו? כאילו יש להם מלא מקום. חכה, עזר להם להיכנס מה שאומרים. אבל בוא נגיד, אתה חושב שזה הרבה מה ש... 300 מפחים? אין סאונד. בוא תסתכל עליהם, לא יכול. תסתכל. לא, יש שם סאונד בקטע. לא, אתה לא מאמין. וואו, זה נראה כמו ביוב, כמו נפלת. מה, אולי זה כאילו בובה של... גם אין סאונד. לא, כן, אפשר... שמה? מי זה זהי? כן, בטח. לא רואה את הידיים כזאת? יש שיגור, אחי. שעיים גדולות, אתה יודע, מה אתה שמע? אתה צועקת מכאב כאילו? זה, אחי, שתי מספרונים מהסף. הנה, יש סאונד. כן, אין סאונד. אחי, זה הסאונד זה הפייק, תגביר. שחק עם ה-2 ל-1. לא, זה עובד. שחק עם ה-2 ל-1. הסאונד אחרי זה אני מבחוץ תגיד. תראה את זה, בוא. היית עם טוצי בבוצואנה, אחי, היית עם החוד של איך קוראים? איך קוראים לחוד של הכל היה? היית דבר כזה פעם אליצור? של מגוע עם סומבו. וואו, אחי, אני לא מאמין. חכה, אנחנו צריכים לתפוס. מים, בטח. לבטל דקים דברים הרבה מים. גם מוביל 11 גול. יאללה, שים גול. טוב. איזה גול. די, אחי, כמה היא דחף לה? אני רואה את המשחק. תגיד, איפה מצאת את הדבר הזה? זה העניין. תחשוב איך הוא מצא את זה. לא, להגיד לך מה הקטע, החולה נפש האלה עכשיו, למשל התמנון, הם שמו את זה בעמוד הראשון. גם זה היה בעמוד הראשון. אחי, לאט לאט הם יותר גדולים גם, אחי. למה? תגביר, נו. זה עושה, בטח זה טקטיקט יפני, אחי, זה יפני. כן, זה טקטיקט יפני ידוע. לך תדע מה זה מנקה לך שם. היה צודק. אולי זה אמריקאי. אחי, אתה מלקק פה, מה אתה לא רוצה? רק של דגים. איזה ניקיון. תתקן שם של דגים. דגים מנקים, אריק. מפות? יש ריח, אחי, של... אם זה, אתה יודע, בערב של שכרות, אחי, אני עדיף כוס ככה, זה חם, אחי, ומריח ככה. חם, אבל לא מדבר דגים. הפרסקים, דגים. כן, עשו לברוח. ברור לא מנסים לברוח, הגורל שלהם, אחי, זה למות בחור תחת. תגיד לי, היו דוחפים אותך לחור תחת, שאתם עושים לברוח. איך הם חשבו על זה? מה הוא יכול לעשות? איך תראה, זה לא הוא. נגיד, זה לא בדיוק מים, זה בנזין. וכל זה נכנס לתחת. הנה, היא צועקת, כואב לה. כואב לה. מה, טוסיק אחי, מגיע לה ומשווה. מגיע לך שווה אחי. תמיד קונדום ויגיד לך בעיה. שקט? לא שמעתי את המילים האלה. ילדה. תכף תיארד עוד פעם בטח. לא יודע, נשמע. רגע, זה קולות של הנאה, מה זה? זה הנאה, אחי. זה לא מתח. זה לא מתח. זה מתח.
אולי זה כיף, כאילו, אולי יפה עכשיו. יכול להיות, אחי, נפתי גם. לא נשמע. כמו שנתחת מלמעלה. Can't look away. כן, אחי, אתה מזעזע. זה נראה כואב. אתה יכול להפסיק להסתכל. זה, אבל אתה לא יכול להפסיק להסתכל. תראה. לא, תראה בוא, תראה. עכשיו 2 דקות של אושר. זהו יהיה. בוא נעשה פלופ. בואי, נקפצו החוצה, אה? שים לב, ארי, תגביר, הם עוד לא... זה כמו להסתכל על חללית. מי שתופס 100 שקל. טוב, זה באמת קטע מעניין. זה בא, בוא. מוכן לזה? כן, הייתי בפלטפורם, דברים האלה, אבל זה לא... בוא לצפות בלידה. הנה זה בא. שקט, שקט, לא איתך. תן לנו את זה, מה? תן לנו את זה. איך ההורים שלה גאים. איך עכשיו? יהיה פה. כן, כן. הוא מרחיב. בוא תעזור לרגע, חבר. בוא חבר, תן לי יד. פוק. פוק קטן. בלחץ בחיבה, תן לך זה נתקע לך שם. לאן זה ילך? עכשיו אנחנו צוחקים, אחי. למה? זה נהיה יותר רע? תראה בוא. איך, אני בא לי הוא דחף לה למי הגס, אחי, לא... אחי, איך אין לה צחורים ברמה הכי קשה? מה זה יהיו להבין? היא תשב על פנימית כל החיים. איך לא שמו חישוק עם אש? כן, בוא, תראה. רגע. מה זה? מה מסכנה? זה בחירה שלהם. מה תוסיף בחורה לעשות את זה? אריק, זה לא בחירה של אף אחד, אחי. איזה בחירה היא קשורה שם עם האור. מה זה? מה נראה לך? תראה. בום. יש עליו? וואו, התחת שלה מגיע לכימורים. זה נכנס שהמזגן שלו עכשיו לא מרגישה אותו. מה בסוף? יש שם איזה 40 דג. בוא נעשה עכשיו איזה 4-5 דגים. מה זה? 4-5?